אני אנסה לסדר את הסוגיה של האיסור להזיק, מכיוון שזו סוגיה של יש מאין, אתם יכולים להיות שותפים גדולים בתוך כל הסוגיה, מההתחלה ועד הסוף. תראו, אנחנו צריכים לעסוק, כפי שכתבתי פה, בשני שלבים. שלב אחד, ראיות שקיים איסור, אם באמת קיים. שניים, מה מקור האיסור וגדריו של האיסור? אני רגע רוצה להתעכב על זה, כי אנשים מערבבים את המונחים. בכל סוגיה צריך לעסוק תמיד בשני שלבים. להרבה פעמים שני השלבים נמצאים ביחד, לא תמיד זה שני שלבים. שלב אחד צריך להגיד ראיה לדין. זה אומר שהדין קיים. ראיה לדין זה לא מקור לדין. משנה זה לא מקור. אבל אם אני מביא משנה שקיים דין, אז אני יודע בוודאות שקיים דין. זה לא מהווה מקור לדין. ויש דבר שני שהוא מקור לדין. נקודה אחת, לפני שאני פותח בכלל, ברור שיש לנו פה ספקטרום רחב מאוד של תחומים, ואי אפשר להסיק מסקנה אחת בהכרח על כולם. יכול להיות שהמסקנה היא זהה על כולם, אבל אנחנו צריכים לברר כל דבר בנפרד. ברור שיש לנו דין אדם המזיק, שבאדם המזיק, מבחינת הסברה, זה די ברור שזה עבירה, לבין ממון המזיק. גם בממון המזיק, מי קבע שכל ארבע אבות נזיקים, בחד המחתה צריך לשים אותם. יכול להיות שבממון המזיק, זה לא בהכרח שהכל צריך להיות בחד המחתה. יכול להיות שיש סברה לחלק בין בור ומבאה, ששם ישנה פעולה שיוצרת זיקה ברורה ביני לבין המזיק, לבין קרן, כתבתי פה שור, זה טעות, לבין קרן, שבקרן השור הוא פועל באופן עצמאי, ויכול מאוד להיות אולי שזה לא בהכרח קשור אחד לשני. לכן בהצגת הדברים אני חושב שצריך לשאול ראיה לדין, מקור לדין, וכל דבר אנחנו צריכים לברר, האם באופן אוטומטי הוא נאמר ביחס לכל התחומים שעליהם אנחנו עוסקים. בזה אנחנו צריכים להתעסק לעניות דעתי. בואו נמשיך, זה כהקדמה. עכשיו, אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות, זה התבוננות במשנה, כאשר אני בדרך כלל אני מעדיף לעסוק קודם כל במקור הדין, ואחרי זה לראיות לדין. אבל פה אני מעדיף לעסוק הפוך. קודם כל להביא ראיה שקיים איסור, ואחרי זה לדון מה מקור הדין של האיסור ומה אופי האיסור. כשאני מתבונן במשנה, שיש לי ארבע אבות נזיקין, השור והבור, המבה והעבר, ויש פה פירוט של השור והבור, המבה והעבר, ויש פה לא הרי השור כהרי המבה, לא הרי המבה כהרי השור וכו', בסוף המשנה יש, ושמירתן עליך. זה לא משנה כרגע בסוגיות שנעסוק בהן בצורה עיונית לגבי עניין השמירה, מה תפקיד השמירה ומה גדר חיוב הנזקים. במשנה כתוב שחור על גבי לבן שאני צריך לשמור. אני חייב כאשר אני לא שמרתי. אז בוודאי כאשר לא שמרתי, לא עשיתי את המוטל עליי. ברור שקיים פה איסור. אין פה מה בכלל לעלות אפשרות שלא קיים איסור. גם במשנה השנייה, כל שחבתי בשמירתו, הכשרתי את נזקו. לכן, בהתבוננות במשנה, אני חושב שאנחנו מגיעים למסקנה ברורה באופן מוחץ, שקיים איסור. נשאר לנו לדון, מהו האיסור? בין אם נניח, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, שמדובר פה בשתי פתיחות של שני קבצים בתנאים, בין אם מדובר בקובץ אחד, יש לי פה מוטיב מרכזי, שמירתן עליך, ממילא כל אימת שהבהמה הזיקה, סימן שאתה לא שמרת, סימן שאתה לא שמרת, סימן שיש פה איסור. אז לפני הכל ברור שקיים איסור. למה יש פה איסור? מה? למה לא בא איסור? כי אם אני צריך לשמור וזה הזיק ולא שמרתי, אז אם לא שמרתי, לא עשיתי את מה שאני צריך, שמירתן עליך. אז אמרתי איסור. מה, אני לא מבין. כתוב שמירתן עליך, הוא הציג סימן שלא שמרתי, סימן שלא קיימתי את מצוות השמירה. אז זה אני מוכן לקבל, עוד לא הגדרתי מה גדר האיסור. בסדר, עשה, תקרא לזה עשה. זה אין לי בעיה. אני לא מקבל את מה שאתה אומר, הרב עמיחי, אתה חי את העולם המודרני. שמירתן עליך פירושו שהתורה מטילה עליי, התורה, כאן המשנה, מטילה עליי שמירה.
אני מקבל, אני לא הגדרתי מה האיסור, יכול להיות שהאיסור עשה, יכול להיות, מה זה משנה, אבל אי אפשר לבוא ולומר שיש רק תשלומין, זה לא אופציה בכלל, זה לא אופציה. עם כל הכבוד, אני מפקיע את האופציה הזאת, אני מוכן לדון בגדר של זה הרב עמיחי. או אני לא מבין, שמירתן עליך זה חובה. האם יכול להיות מצב שאתה לא עשית ואתה לא חייב לשלם? ודאי שיכול להיות מצב, זה דיון בפטורים, נכון? נכון, אנחנו נעסוק בפטורים. השאלה היא אם הביטוי כל שחבתי, חייבים להבין את זה במובן של מצווה, שיש לך מצוות שמירה, שהתורה מצווה אותך לשמור. או איזשהו חובה של בעלות, לא דווקא בשפה של מצווה ואיסור, אלא חובת בעלות, ואם לא, אז תשלם. אבל אין פה מצווה של תורה מצווה לך לשמור, ואם לא, אז אתה מובן על איסור. אני לא מבין, כתוב כל שחבתי, זה אומר שאני חייב לשמור. מה גדר החובה? אני מוכן לדון. אין לי בעיה לעשות ספקטרום של 360 מעלות. אבל זה נראה לי רק אנשי בית המדרש שיקמו את השכל שלהם, שמוכנים להגיד שכל שחבתי אז אני לא חייב. זה רק איזה... אני לא מבין, כתוב כל שחבתי בשמירתו. יש חיוב שמירה, זה נראה לי פשוט. עכשיו התיאורים זה עשה... מה שאתם רוצים תגידו, תגידו דרבנן, תגידו פה, תגידו... זכותכם להגיד מה שאתם רוצים, אני עדיין לא נכנסתי לעובי הקורה. רק אני חושב שבנקודת הפתיחה של הסוגיה, לעניות דעתי, צריך לבוא ולומר שבמשנה כתוב שאני צריך לשמור, וכאשר זה הזיק זה אומר שאני לא שמרתי, זה אומר שעברתי, תקראו לזה איסור, ביטלתי את מה שמוטל עליי, זה בנקודת הפתיחה, זה כל מה שאני אומר. בסדר, אבל קודם כל בנקודת הפתיחה אני אומר יש פה עניין שאני חייב לשמור. יש, חובת שמירה מסוימת בעולם הנזקים. אני לא אמרתי מעבר לזה, זה. טוב, עכשיו, ישנה עוד שאלה, האם חיוב תשלומין, בוא נעזוב את המשנה, האם חיוב תשלומין הוא ראיה לאיסור להזיק? בתורה אצלנו יש, כל פרשת משפטים היא סיפור, כי תשלם, כי תעשה ככה, כי יגח שור, כי זה תשלם. כלומר, ברור שיש תשלום. האם זה שאני חייב לשלם זאת ראיה לאיסור? רבו אשר וייס טוען, אני חולק עליו מכל וכל, שזה ראיה. אני חייב לשלם, זה ראיה של איסור. מי אמר את זה? אני ממש לא מסכים עם זה בכלל. בשור טעם, אני חייב לשלם מגופו, אף על פי שלא עברתי שום עבירה. בלשון התורה מה כתוב? בעל השור נקי. אמנם אנחנו בשיעור שעסקנו במדרש, הראינו שזה מחלוקת תנאים. שאלה ממה הוא נקי. האם הוא נקי מחצי כופר? כלומר, האם באמת אדם שהשור תם שלו רצח, הוא צריך לעשות תשובה בערב יום כיפור, או לא צריך לעשות תשובה בערב יום כיפור? אבל אם בעניין התם זאת לא ראיה מה שאני אומר, אני לא מקבל שאם אני צריך לשלם, זה ראייה שעברתי איסור. ופה נכנסים, שנייה אחת, מה? הוא כן אומר, תסתכל, הוא כן אומר את זה. הוא חושב שעצם העובדה של זה, תסתכל בהתחלה, הוא כותב את זה. בהתחלה הוא כותב את זה, אני לא מסכים איתו. אני חושב שיכול להיות מצב שאני צריך לשלם, למה? כי אני עשיתי את זה. לא כי אני עברתי עבירה. לאדם יש אחריות על מה שהוא עושה, בין אם הוא עבר עבירה, ובין אם הוא לא עבר עבירה. יש לאדם אחריות על גופו. אולי יש לו אחריות על ממונו. זה שיש תשלום, זה לא אומר שקיים איסור. לא, אתה יש לך אחריות לשלם על הרבה דברים שאתה עשית. נעזוב כרגע את ההלכה שנזקי קטנים, אדם לא חייב. אבל בואו נעזוב את ההלכה, את התודעה, כי הוא פה מדבר על סברה. אם הילד הקטן שלי הלך והזיק. זה אחד מנכון, זה לא משהו. זאת אומרת שיש שתי אפשרויות לחובת השלומים. הוא אומר, לעולם אין אדם מתחייב, אלא באחד משני פנים. או כשנהנה משל חברו ונתן ממנו, זאת אפשרות אחת. או כשהרשיע כנגדו והפסידו. אז אני חושב שהוא לא צודק, בשתי אפשרויות, יש עוד אפשרות. על זה אני חולק עליו.
הוא טוען שחיוב תשלומים צריך להיות אחת משתי אפשרויות, כמו שאמרת, נכון? הוא כותב את זה. ואני חושב שיש אפשרות שלישית, שאני חייב לשלם לא כי נהניתי, ולא כי עברתי איסור, אלא אני חייב לשלם למה? כי עשיתי את זה. כי לי יש אחריות. אחריות לא של אשמה, זה משהו אחר. ולכן חשוב לי להגיד את זה בנקודת הפתיחה לבבא קמא, זה הבדל יסודי. אני ממש ב-180 מעלות, אני לא מסכים עם מה שהוא אומר. אני חושב שזה טעות. יש סיפור יפה שפעם מישהו דרך על הרגל של נחמה ליבוביץ' באוטובוס. אז הוא אמר לו, סליחה, זה לא היה בכוונה. אז היא אמרה לו, מה אתה רוצה, שזה יהיה עוד בכוונה? אז מה אם זה לא בכוונה? דרכת, אתה צריך להתנצל, לא כי אתה אשם, אתה יכול להיות צדיק גדול, אבל נגרם ממך, אז יש אחריות לאדם, זה מושג אחר. מושג האחריות הוא מושג מאוד רחב, לכן אני לא מקבל את נקודת המוצא שחיוב תשלומין הוא ראייה לאחת משתי אפשרויות. פה אתה דייקת, הרב אורי, אני מקבל. אני לא מקבל את זה. הרב, כן. אני רוצה להגיד שבאהבת הרבים, שאם אדם מתנצל בפני אחרים, אז הוא כן, אני מסכים, נכון, אני לא אמרתי איסור, אבל אמרתי, יש תשלום, לא ראייה לאיסור, זה כל מה שאמרתי. אני ממש לא מסכים בנקודת הפתיחה. טוב, בואו נתייחס לכמה מקורות חשובים שיש בגמרא, שגם גדולי האחרונים הביאו אותם. בגמרא בבבא בתרא, ישנו דין במשנה, מרחיקים את הסולם מן השובח 400, כדי שלא תקפוץ הנביאה, ואת הכותל מן המזחלה דלת אמות, כדי שיהא זוקף את הסולם. שואלת על זה הגמרא בבבא בתרא, והגרמה הוא, אמר רב טובי בר מתנה, זאת אומרת גרמה בנזיקין אסור. האיסור בגרמה זה מדין אדם המזיק, ולכן אין בזה בכלל ראיה לנזקי ממון. אבל בכל זאת, יש פה בקונסטרוקציה איזשהו בסיס. מה הבסיס? בגרמה פטור מתשלומין, ואצלנו יש תשלומין. אז אני יכול לעשות קל וחומר. אם בגרמה שאני פטור מתשלומין, אני עובר איסור ואני צריך לצאת ידי שמיים, במקום שאני חייב בתשלומין, קל וחומר שיש פה איזשהו רמה של איסור. אבל אני לא חושב שזה הכרחי מה שאני אומר, אני חושב שאפשר לדחות את מה שאני אומר. אני לא בטוח שזה הכרחי. היום בתוך האדם המזיק. מה? נכון. א', כפי שאמרתי, זה באדם המזיק. אבל גם באדם המזיק, אני לא בטוח, גם באדם המזיק, אני חושב... באדם המזיק זה הגיוני. אבל זה לא מתייחס לממון המזיק, ואני גם מוכן להסביר את ההיגיון בזה. בגרמה יש קשר נסיבתי. ברור שאני ביצעתי את הדבר. יש יחס מאוד ברור אליי, בשונה באופן מהותי מממון המזיק. בוודאי קרן, הקשר בין הנזק שלי בקרן לבין הנזק שלי בגרמה הוא לא. תגידו שגרמה זה ספק, לפי רוב מוחלט של הראשונים בסוגיה בשבת שעוסקת בגרמה, מדברים על דבר ודאי לגמרי שיצא, אלא הוא נעשה על ידי השתלשלות של שלבים. בסוגיה של הקדים, הדברים האלה מפורשים ממש ממש ממש. לכן אני חושב שאי אפשר להביא ראייה מזה לנזקי ממון, זה מהווה איזושהי פתיחה טובה, אבל לא מעבר לזה. יש לנו גמרא בקידושין, ואני כתבתי, ובכוונה כתבתי את זה, כי באחרונים הם עשו סלט מהכל. כידוע, יש לנו 4 אבות נזיקין. וכשאני מביא ראייה, אני צריך לבוא ולבדוק האם הראייה שלי נכונה לכל 4 אבות נזיקין, או לחלק מאבות נזיקין. הגמרא בקידושין דף מבית אומרת, הדתנן, השולח את הבעירה, ביד חירש שוטה וקטן, פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. שילח ביד פיקח, פיקח חייב. והמין נימה שלוחו של אדם כמותו. שאני אתם דאין שליח לדבר עבירה.
דאמרינן, דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. אז קודם כל, מבואר פה שהנושא בסוגיה שם הוא עבירה. זה לא נושא שמשתמע. מה נושא הדיון בסוגיה שם? מה זה שולח את הבערה? אני באמת כאן טעיתי שאני כתבתי מווה, אני צריך לכתוב באיסור אש. עכשיו, באיסור אש, יש מחלוקת כידוע בין רבי יוחנן לריש לקיש, אם אישום משום חיציו או אישום משום אמונו. אבל גם אם נניח שלמאן דאמר אישום משום אמונו ולא אישום משום חיציו, הזיקה ביני לבין הבערה היא הרבה יותר ברורה מאשר הזיקה ביני לבין ממוני המזיק. ומכיוון שהיא יותר ברורה, יש לנו ראיה שבאש זה מוגדר כעבירה. זה לא בהכרח ראיה לכל הנזיקין. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, הכלל של אין שליח לדבר עבירה, מסתבר שהוא נאמר גם ביסורי דרבנן. ולכן אין לנו ראיה שיש עבירה מדאורייתא, יש לנו ראיה שבאש יש לפחות עבירה מדרבנן. אני רוצה להוסיף עוד משהו, שאני מביא דברים בעולם הראיות, ראיה צריכה להיות ודאית. ראיה שאפשר לדחות אותה היא לא ראיה. ולכן אנחנו צריכים לעבור כל דבר בצורה יסודית. ישנו אותו דיון גם על בור בגמרא אצלנו בדף נון א' עמוד א'. הגמרא בדף נון א' אומרת, ברשות הרבים, בור של שני שותפים, איך היא משכחת לה? אי דשבו שליח תרוויו ואמרי לזיל קר אילן, ואזל קר עלהו, אין שליח לדבר עבירה. אז רואים שיש לי פה עבירה בחפירת הבור. אבל גם פה, גם אם לא נדחה את זה על דברי רש"י, דברי רש"י שנמצא בנ"ג, שהוא מסביר אין שליח לדבר עבירה שאסור לקלקל רשות הרבים, ואז ממילא הראייה שלנו נופלת. אבל גם אם לא נסביר את זה ככה, צריך לדעת שבארבע אבות נזיקין יש מעלה לבור על פני שאר אבות הנזיקין. מה המעלה בבור ואש במידה מסוימת על שאר אבות הנזיקין? שבבור ואש יש לי מעשה ברור שמייחס את המזיק לבעלים. כלומר, הקהילות יעבור מביא בשם משנה למלך, שהגמרא אצלנו לגבי בור, מסבירה שסוברת שהעבירה במיצד איסור לקלקל ברשות הרבים. אמרתי, סכן, זה הבאתי עכשיו, שרשי סובר שזה מדין קלקול ברשות הרבים, ואמרתי, אבל גם אם לא נקבל שזאת העבירה, וגם אם נניח שהעבירה היא בבור, זה ראיה של עבירה על בור, וזאת לא ראיה על כל הנזקי ממון. כי בקרן אני יכול לבוא ולומר, השור הוא עצמאי. יש פה, כפי שנראה בהמשך, מעלה לבור ומעלה לשור. מצד הזיקה שלי למזיק, הבור נמצא... אני לא מקבל את מה שאתה אומר, אני מוכן לדון על זה, זה לא הנושא שלנו, ולכן על זה לא רציתי להתעכב. האם אין שליח לדבר עבירה, נאמר גם על דרבנן, כי אנחנו מצווים, אשר קדשנו בצומם ומצטם וציוונו לשמוע דברי חכמים, ולכן הכלל של דברי הרב ודברי התלמיד, לעניות דעתי, מעיקר הדין, נאמר גם על דרבנן. אני מוכן לדון בזה, אם הייתי דן בסוגיה, הייתי גם הייתה אפשרות האחרת. אני, שאני לומד סוגיה, אני לוקח את האפשרות היותר רגיונית, ואני חושב שדברי הרב ודברי התלמיד, מסתבר שזה נאמר גם על דרבנן, ולכן שאני מנסה לעבוד בצורה מדויקת, ולשאול האם יש לי ראיה או אין לי ראיה, בניגוד לקהילות יעקב שהציג את הכל בצורה פשוטה, את הדברים על העבירה, אני חושב שהראיה היא איננה ראיה מוחצת, אני חושב שהיא ראיה לבו, והיא לא בהכרח ראיה לקרן. בהמשך שנדון, אז בקרן יש עניין של פוטנציאל הנזק, של כוונה להזיק, ולכן יש בו מזיק, ויכול להיות שיש תביעה ממני, גם אם אני לא יצרתי אותו, בגלל שאני מחזיק פה פצצת אטום אצלי, אז יש לי אחריות אליה מאוד גדולה, לכן מה שאני אומר לא הכרחי, אבל כשאני בא להביא ראייה, אני לא יכול להביא ראייה מאפשרות. ולכן מה שהבאנו, הבאנו אש והבאנו בור, בוודאי לרבי יוחנן שסובר אישו משום חיציו, זה בוודאי דבר אחד.
בואו נעבור רגע לשיטת הרמב״ם. תשימו לב, אני בכלל עדיין לא עוסק במקור, אני רק עוסק בשאלה האם הדין קיים, אני עוסק בראיה לדין ולא במקור לדין. עוד ראיה שאולי כבר מהפסוקים, שמביא רבי קדשמואל, זה הדין של הכופר. שמביא רב חיים. כן, זה הרב חיים, נכון. שזה הטענה החריפה של רב חיים, מה שחסידו מביא הברכת שמואל. טוב, בואו עוד רגע נגיע לזה, בסדר? הרמב״ם כותב, יש לנו כמה רמב״מים. הרמב״ם אחד זה רמב״ם בלכות תשובה. כל מצוות שבתורה בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן בין בזדון בין משגגה, כשיעשה תשובה וישוב מחתו חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר איש או אישה כי יעשו, והתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים. וידוי זה מצוות עשה כיצד מתוודין, אומר, אנא, השם חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, ועשיתי כך וכך, והרי ניחמתי ובושתי, ומעשי עולם איני חוזר לדבר זה. זהו עיקרו של וידוי. כל המרבה להתוודות ומעריך בעניין זה, הרי זה משובח. חן בעלי חטאות והשמות בעת שמביאים קורבנותיהם על שגיגתנו, אז דונן, אין מתכפר להם בקורבנם, עד שיעשו תשובה והתוודו וידוי דברים, שנאמר והתוודה אשר חטא עליה. הן כל מחויבי מיתות בדין ומחויבי מלכות, אין מתכפר להם מיתתם ולקייתן, עד שיעשו תשובה והתוודו. וכן החובל בחברו, והמזיק ממונו, אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו, אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם, שנאמר מכל חטאות האדם. ברור שוידוי אומרים על חטא, אין וידוי לא על חטא. ואם זה תשלום בלי חטא, אין מה להתוודות עליו. לא שייך וידוי. אני לא צריך לעשות וידוי תיאורטית על זה שאני משלם על דבר שאני לא עברתי עבירה רק מצד האחריות שלי. להפר, עשיתי את האחריות, גמרתי את הכל. אלא מה? ברמב"ם הספציפי הזה מדבר על חובל ועל מזיק. חובל ומזיק בפשטות זה אדם המזיק. עכשיו פה נפתחת בפנינו שאלה שאני אתחיל בה ואמשיך בה בשיעורים הבאים. מה חידשה התורה בנזקי ממונו? תכף נביא את הרמב"ם לנזקי ממון. האם התורה באה וחידשה בנזקי ממונו חיוב של אחריות? חיוב של אי שמירה? או שהתורה חידשה, אדוני היקר, נכון שכאשר ממונך מזיק זה לא אתה הזקת, אנחנו מחדשים שכאשר הממון שלך מזיק זה כאילו אתה הזקת. ממילא השאלה שלנו, האם קיים איסור או לא קיים איסור, לפני שאני ממציא כל מיני איסורים אחרים, היא שאלה מאוד מכוננת במה חידשה התורה בחיוב נזקי ממון. אם התורה חידשה בחיוב נזקי ממון, שאני רואה את השור שלך מזיק זה כאילו אתה הזקת, השיעור שלי מיותר. ולכן אני חושב זה טעות ישר לרוץ לכל מיני איסורים שאנחנו ממציאים. כי אם היסוד העניין הוא שהתורה מחדשת שאני רואה בזה גדר של אדם המזיק, ממילא זה ברור בצורה מאוד גדולה. הרמב״ם, שזה הבאתי את הרמב״ם בהלכות תשובה. אבל יש רמב״ם בהלכות נזקי ממון, שנחזור עליו ונדון בו בשיעורים הבאים הרבה יותר. שהרמב״ם כותב ככה, במה שהייתה רואה, ופרשה ונכנסה בשדות ובקרמים, אף על פי שעדיין לא הזיקה, מטרין בבעליה שלושה פעלים. אם לא שמר בהמתו ולא מנע מלראות, יש רשות לבעל השדה לשחוט אותה שחיטה כשרה. ואומר לבעליה, בואו ומכרו בשר שלכם, מפני שאסור לאדם להזיק ולשלם מה שהזיק, אפילו לגרום הנזק אסור. אז מה אנחנו רואים פה? פה אנחנו רואים בצורה מאוד ברורה, ביחס לבהמה שרואה ונכנסת בשדות ובקרמים, אף על פי שעדיין לא הזיק המטרין בבעליה, כי יש איסור לאדם להזיק ולשלם מה שהזיק. ופה מדברים על מבעה. לא כתוב פה במפורש גם על קרן. אבל זה נושא לדיון, ביחס למבעה. מה הדין כלב? אפשר לשחוט את הכלב בשחיטה כשרה. לא צריך, פשוט. אפשר להראות אותו על פי הרבה. כן. אני צריך להגיד. להסיר את הנזק, העיקרון הוא להסיר את הנזק. כמו העיקרון של להתנות אחד מהבריו, למזער את הפגיעה. לכן שחיטה כשרה בשביל שיוכל להשתמש ב... יופי. לכן כיוון אחד באיסור,
זה, הייתי קורא לזה, הרחבת אדם המזיק. נזקי ממון זה חידוש של התורה שהיא מרחיבה את אדם המזיק. יש לנו פה הרחבה של אדם המזיק. זה כיוון אחד, כן. מבחינת הפסוקים, צריך לומר שני דברים. א', המקור לאיסור אדם להזיק אולי הוא ממקב עם האש על מנה. כלומר, יש שני... אדם המזיק זה פרשייה אחת, וממון המזיק זה פרשת משפטים. זה צד אחד. הצד השני הוא שפרשת משפטים, כל הדיון על ממון המזיק בעצם מגיע מתוך דיני חובל. כלומר, שהרחבה של אדם המזיק לממון המזיק היא לא מוסרכת בפשטם. היא לא מופרכת. למעשה, אני חייב לשתף אתכם, שלי יש התלבטות מאוד גדולה. האם לא היינו צריכים ללמוד את בבא קמא ולהתחיל לדון באדם המזיק? אנחנו מתחילים מנזקי ממון, אנחנו מתחילים למעשה מהדלת האחורית. אם כל הדיון יהיה, אם אני מרחיב את אדם המזיק, היינו צריכים קודם כל לדון באדם המזיק. אני אוסיף עוד משהו ולא אדון בזה. כידוע, התוספות הראשון כדרכו, הרבה עבוד נזקין, אי דוכתא דלא תניהן, כמו הכה. ואז הוא דן למה כתוב ארבע עבוד נזקין ולא כתוב הן. ותוספות מתרץ כל מיני תירוצים דחוקים מאוד, למה לא כתוב הן, בסוף אומר, יש לומר, יש מקומות שלא כתוב, יש מקומות שכתוב, יש כל מיני כתוב. רב דוד טויביל, בעל הנחלת דוד, מתרץ תירוץ מדהים. הוא אומר, איפה כתוב הן? במקום שאין קשר בין הדברים. לדוגמה, ארבע ראשי שנים הן. מה הקשר בין ט"ו בשבט לראש השנה? חוץ מהשם המשותף אין שום קשר, לכן אתה אומר, הן, כי אין קשר אמיתי ביניהם. כאשר יש קשר, לא כתוב הן. אם ככה, כאשר רב טוען מבעה זה אדם, אם נקבל את התפיסה של נחלת דוד, סימן שיש זיקה בין אדם המזיק לבין ממון המזיק. מאידך, אם אנחנו מפצלים כפי שהפשט במשנה זה לא רב אלא שמואל, זה אחרת, ובאמת לעניות דעתי יש איזה שישה רב ושמואל מסרת בבא קמא לשיטתם, שחולקים ביסוד של חיוב נזקי ממון. אבל צריך להבין, זה לא בפלפול. השאלה הגדולה, אם נזקי ממון זה הרחבה של אדם המזיק או לא, היא שאלת יסוד, והיא נעוצה גם בדבר הזה. שיטת הרשב"א, שמביאים כולם, זה הרשב"א בעמוד ב', שאני לא דן כרגע בהדעה, שזה נושא בפני עצמו, אבל במחוברת ישב האמין, אימא כולה מועדתי, קשה לי, עד רבה, אימא כולה תמאי, לשלם חצי נזק בלחוד, דקול להפוק כממון, הכול על הטובה וחומר על הנדבע, ויש לומר, דעד רבה, בנזיקין ספיקה דדהו להחמיר כאיסורין. קודם כל מפורש פה בצורה ברורה, ולמה הרשב"א הזה חשוב? כי כל המקורות שבאנו עד עכשיו, זה היה באש ובבור. המקור הראשון, חוץ מהשמירה, שהוא מקור כולל על הכל, המקור הראשון שמתייחס בצורה חזיתית לקרן, זה הרשב"א. והרשב"א קורא לזה איסורין. ממילא ברור ברשב"א שקיים איסור. ברור ברשב"א שקיים איסור. אני אזכיר את מה שהרב עמיחי הזכיר, שרב ברוך בר, חסידו של רב חיים, מביא בבירקת שמואל, תדעו לכם, רב ברוך בר היה לא תלמיד של רב חיים, ממש חסיד שלו. הוא מתייחס לרב חיים הרבה יותר מאדמו"ר, משהו שלא מהעולם הזה, הוא מתייחס אליו, והוא מביא את רב חיים, שרב חיים טוען, ברור שקיים האיסור בגלל חיוב הכופר. חיוב הכופר הוא מוכיח שקיים איסור, אלא מה? צריך לדעת שחיוב הכופר נאמר בשור הממית. ישנה נקודת הנחה הגיונית מאוד, שאני לא מבחין בין שור ממית לשור מזיק, כי בעיקרון זה שאלה כמותית. אומר זה ולא ישמרנו, לא ישמרנו נאמר בכל הפרשה. ומשור שממית, למדנו שהחיוב כופר שהוא מכוח ולא ישמרנו, זה כופר כפרה, זאת אומרת יש איסור, לכן גם בשור שממית, כאשר אמרה התורה ולא ישמרנו, זה אותו עיקרון קיים פה, זה רוחב דעתו של רב חיים. עכשיו לגבי הטור, במחילה שוב, אחד הכשלים אצל האחרונים, שהם עשו סלט בין אדם המזיק לממון המזיק, אבל יש שני מקורות בטור. מקור אחד בטור זה בחושן משפט, בסימן שיניין ח'. כשם שאסור לגנוב ולגזול ממון חברו, כך אסור להזיק ממון שלו. אפילו אם אינו נהנה, כיוון שמזיקו בין במזיד, בין בשוגג, חייב לשלם. ובלבד שלא יהיה אנוס כגון אם נפל מן הגג ברוח שאינה מצויה והזיק. ואפילו לגרום נזק לימון חברו אסור. ברשותכם רק משפט אחד קצר, זה אין לנו זמן כי לא התחלנו בזה. באדם המזיק, האם אדם המזיק, מה שלמדנו, אדם מועד לעולם, בין שוגג, בין מזיד, בין ערים, בין ישן,
האם גם באונס גמור אדם חייב? אדם שנפל מן הגג וברוח, זה לא בהכרח אונס. אני יכול לבוא ולומר שהוא לא עשה, זה גרזן ביד החוצב בו. נחלקו בדבר הזה גדולי הראשונים. פשט הרמב״ם, וכך למד אותו המגיד משנה, בעזרת השם ימד איזה פעם אחרת, שהאדם המזיק חייב בכל מקרה, בין שוגג, בין מוזיד, בין ער, בין ישן, גם באונס. רואים שבאדם המזיק אתה חייב כי אתה עשית את הדבר, זה חיוב תשלום מאוד ברור, כי אתה עשית את הדבר, וזה חיוב הרבה מעבר לזה, ממה שיש לכל דבר. אז הטור ביחס לאדם המזיק כותב דברים ברורים, אבל ישנו עוד טור שנמצא בסימן אחר. הטור בסימן שין פייטט כותב, כשם שאסור לאדם שיזיק את חברו ומזיק חייל שלהם, כך צריך לשמור ממונו שלא יזיק, ואם יזיק חייב לשלם. הוא לא משתמש פה בביטוי איסור. מה? כשם, אבל יש פה כשם. כשם בצורה מאוד ברורה, ולכן רואים שהטור למד כמו שאנחנו פתחנו במשניות, שמכיוון שיש דין שמירה, אז הדין שמירה למעשה מולים איסור. הוא לא הגדיר כרגע מה איסור, אבל מכיוון שהוא אמר כשם, ממילא צריך להבין בשיטת הטור, שמדובר בהרחבה של אדם המזיק. כך נראה לי בביאור דעת הטור. מישהו רוצה להוסיף על הטור? בבקשה. עולה פה הדבר היפה, שאין כן איסור. מה? שאין כן איסור. הוא לא אומר, ואם לא שמרת, שיש איסור לא לשמור או משהו כזה. אלא אומר ככה, ורואים בדיוק את המעבר בין לדבר על איסור לבין לדבר על חובת שמירה, שעכשיו אם לא שמרת, אז תשלם. אבל האם עברת על איסור? אני חושב שכן. אתה חוזר על מה שאמרת קודם, אני דווקא חושב שכן. לא, יש דבר אחד שאתם יכולים להגיד נגדי, הרב אורי, תקשיבו, יש דבר אחד שאתם יכולים להגיד. אם אתה טוען שבאדם מועד עולם, עכשיו זה הפוך על הפוך, הרמב״ם שהוא רדיקלי מאוד באדם המזיק, והוא מחייב גם באונס, באונס אני לא יכול להגיד שאתה אשם, ומכיוון שבאונס אני לא יכול להגיד שאתה אשם, כן, נכון. אז ממילא אנחנו מבינים שהתשלום הוא הרבה מעבר לזה לגבי אונס. לגבי שיטת בעלי התוספות שסוברים שבאונס גמור אדם פטור, זה אומר שיסוד הדין שיש לך פה אחריות, כנראה שעשית משהו לא בסדר, ועל זה הרב עמיחי טוען, לא, יש לך אחריות, גם אם אתה לא עשית משהו לא בסדר, ועל זה אני חלוק עליך. טוב. עד כאן עסקנו בהוכחה לעצם הדין עם איזושהי נקודה של מחלוקת. עכשיו, השאלה הוא, מהו האיסור? מה האיסור? קודם כל ישנו רבנו יונה שכותב דברים ברורים, ועדיף להתחיל מדברים שכתובים בצורה מאוד ברורה. משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע בין תורה שבכתב, בין תורה שבעל פה, שהתורה בפירושה ניתנה שאם לא כן אי אפשר למידבש, שהרי כתוב לא תגזול, וכל נזיקין בכלל אותו עליו, והן הן התורה שהקבלה משה בסיני, אף על פי שלא נכתבו, ועוד כתוב בין דם לדין, אני מדלג, אין לנו זמן כרגע, הוא אומר כל הנזיקין, פה אני כבר לא יכול לחלק מבחינת דברי רבנו יונה, הוא אומר, לא תגזול, זה דבר מאוד מקיף, כל הנזיקין בכלל אותו עליו. הדבר הזה הוא בכלל, בכלל, בכלל לא פשוט, בכלל לא פשוט. כי גזל, יש בו שני ביטויים. אחד זה ביטוי כוחני, שאני הולך ואני גוזל מן השני. דבר שני, יש פה מעבר רשות. זה בכלל לא פשוט שיש, שכל זה כלול בתוך גזל. אפשר להוכיח מכמה גברות, אפשר לעשות לו קימטה ולומר שהוא כן מדבר על אדם, אבל כל נזיקין היינו של אדם. זהו קימטה שיש בהיגיון, וזה מצמצם את החידוש, אני לא שולל את זה. אם עושים את הקימטה הזאת נכון, וזה מצמצם את החידוש, וזה יכול להיות, זה מאוד יכול להיות. יש גמרא במציע בדף סמך א', שמדברת על מיניו עניין לנשך, כסף, כסף נאמר לו תשיך, תנאו עניין לריבית, אלא מיל ומיל ומיניין וכו'. ואז אומרת הגמרא,
מה נשך אמור בלווה, לא חילק בו בין כסף, בין אוכל, בין נשך, בין מרבית, נשך אמור במלווה, לא תחלוק בין כסף, בין אוכל, בין נשך, בין מרבית. מניין לרבות כל דבר, תלוי מה נשך, כל דבר שיש. אבין אמר, לא נשך באוכל ולא ריבית בכסף, צריך לקראת, יכתיב כספך, לא תתן בנשך וכו'. אמר רבא, למה לי דכתיב רחמנא לאו בריבית, לאו בגזל, לאו בהונאה, צריך. יכתיב רחמנא לאו בריבית משום דחידוש, ואפילו בלווה אסרה רחמנא, יכתיב רחמנא לאו בגזל, משום דבעל כורחי, אבל הונאה אימא לא. יכתיב רחמנא בהונאה, אנחנו רואים שיש פה את העניין שזה בעל כורחו. רש"י בבא מציע כותב, ילמדו זה מזה שבכולן חיסרון ממון שמחסר את חברו. נכון שרש"י מסביר את זה בתור דבר כולל, אבל הדלימות של הגזל הוא כלל בכלל לא פשוט. בסוגיה בסנהדרין, בתחילת המסכת, לגבי גזלות וחבלות, לאו דיני ממונות, הוא אמר רבי אבאו, מיין קטני, מיין דיני ממונות, גזלות וחבלות. אבל הודעות והלוואות לא. וצריך עדי, תנא ממון, אב אמינא אפילו הודעות והלוואות, תנא גזלות וחבלות, תנא גזלות וחבלות, ולא קטני דיני ממונות, אב אמינא, הוא הדין דאפילו הודעות והלוואות, והי דקטן גזלות וחבלות, משום דיקר שלושה דכתיבי. בואו נראה את רש"י בסנהדרין שכותב, מה לי חבל בממונו, ממשמע שנאמר שלושה בחובל בממונו, אף חובל בגופו בכלל. כך באנה מכתיב בה, ואילו אותן לדיני ממונות, אבל מן האנך משום דה וגוויו. כתב נקט לה, ולעולם הוא הדין לדיני מלווה. אנחנו רואים שגם בדיני חובל בגופו, יש חובל בממונו, ויש חובל בגופו. אבל שוב, חובל בממונו זה לא בהכרח נזקי ממון. חובל בממונו זה יכול להיות דווקא גזל. וזה בכלל לא פשוט. ואפשר להוכיח את זה מאוד מקורות, זה בכלל לא פשוט שנזקי ממון בנוי על גזל, זאת שיטה מאוד דחויה, אני לא חושב שיש ראיות להעמיד, חוץ מרבנו יונה, ואני חושב שמה שאמר הרב אורי לגבי הרבנו יונה, שאפשר להעמיד אותו באוקימתא, זה לא בהכרח אוקימתא כל כך רחוקה להעמיד שזה רק באדם המזיק, ולהעמיד את כל נזקי ממונו בגזל, אני חושב שזה דבר מאוד מרחיק לכת. לגבי ההסבר של השבת אבדה, זה הסבר מבריק ואני רוצה להתעכב עליו קצת. יש פה משהו מאוד אינטואיטיבי. שמה? ולומר שאם משהו פוגע, זה כמו גזל, זה כמו לקחת לו. כאילו יש בזה, האמירה, אצלנו בכיתה, האמירה הראשונה שעלתה, למה אסור, למה חייבים לשמוע? כי זה גזל. לא, אני מקבל. אני מקבל, אבל יש הבדל בין מניעת נזק לבין פעולה אקטיבית של גזל. כל אחד מבין שזה זועק, להגיד שזה טריוויאלי, להגיד שזה פשוט, זה נראה לי אבסורד מאוד גדול. אני רוצה להגיד משהו על השבת אבדה. השבת אבדה זה אחד הדינים המדהימים שיש בתורה. מדוע זה אחד הדינים המדהימים שיש בתורה? אני לא עשיתי שום דבר רע, כלום. אבל השני איבד משהו, דורשים ממני אקטיביזם, להחזיר את האבדה לבעליה. לכן לדעתי מצוות השבת אבדה זה אחת המצוות הנפלאות ביותר שיש, עד כמה שאני יודע זה גם לא קיים בחוקים אחרים. אני אגיד לכם, הייתי באיזה שדה תעופה ואחד האנשים איבד סוודר, אז הוא ניגש למודיעין, נשאול אם מישהו יחזיר את הסוודר, צחקו עליו. זה בכלל לא בתודעה שבת אבדה. השבת אבדה זה לא בתודעה בכלל. השבת אבדה, הדרוש הכריחה אותו, השבת אבדה שלא תוכל להתעלם, זה מצווה מדהימה שהיא מרחיקת לכת בכל קנה מידה. אני מאוד התפעלתי ממורי ורבי רב דוד פוקס, הוא כל יום שהוא היה קם בבוקר, הוא היה קם, הולך לבניין ממול, ומחבא את האור בחדר מדרגות. הוא אמר, זה דין השבת אבדה. הוא צודק, אבל זה תפיסת עולם של אחריות על הזולת בקנה מידה שלא יתואר. ברור שהשבת אבדה, אם יש לך חובת השבת אבדה, בוודאי שיש לך חובה שהמרחב שלך לא יזיק את הזולת. זו תפיסה מדהימה. כלומר, ברור שהשבת אבדה זה דבר מקיף הרבה יותר מגזל. אם בגזל יש צמצום, אם בפעולה יש צמצום, אם בגרמה יש צמצום, פה יש לנו אחריות הרבה יותר גבוהה. ולכן נפלאים מאוד דברי הרשש במסרת כתובות, אומר, הם דמחויב להשיע ביותו ולהצילו מנזק דמימילה, כל שכן שלא יגרום לו הזק. כלומר, כל נזקי ממון אפשר לשים תחת קורת גג של השבת אבדה. אני רוצה להגיד משהו. האם זה רק השבת אבדה? זאת שאלה. אבל אם יש פה גם השבת אבדה,
זה נראה לי ודאי. השאלה, מי שאומר השבת אבדה, אומר, אין פה אדם המזיק, זאת שאלה, יכול להיות שמה שהתורה חידשה, לא, זה הרבה מעבר להשבת אבדה. השבת אבדה זה דורשים ממני התערבות בדבר שאין לי שום זיקה אליו בהשבת אבדה. כאן דורשים ממני דרישה הרבה יותר גבוהה. לכן אני לא מתלהב להגיד שזה רק השבת אבדה. אני אומר, בוודאי, השבת אבדה היא אור מקיף לדין נזקי ממון. האם זה רק השבת אבדה? על זה אני מסופק. אבל זה שיש השבת אבדה זה דברי אלוהים חיים ממש. לחתם סופר... שאפשר לצמצם את השבת אבדה. תסביר. ולא תוכל להתעלם לדווקא למשהו שנאבד והלך והחוזר. גם אם אני מצמצם את השבת אבדה, צמצום הוא עדיין תפיסה רחבה. זה מה שאני רוצה להגיד על השבת אבדה. השבת אבדה, צמצום הוא עדיין דבר אחד. החתם סופר... זה לא אישי מניעת זה. זה יותר, זה כמו אולי להגיד שלא תגזול. בעצם החפץ, כרגע לא יצא לבן אדם. אני הולך להחזיר לבן אדם. זה לא שאני מונע מלא איזשהו היזק בחפץ הזה. נכון. זה בעצם ההחזרה הזאת. ליתר להגיד ש... אז קל וחומר, אם השבת אבדה אני חייב, מה? יותר יוני, השבת אבדה, אני אומר שברור שאסור לגזול. ברור לי, ברור לי שאכן השבת אבדה זה אור מקיף גם לאיסור לגזול, אני לא צריך כי התורה אומרת לי לא לגזול. איזה קשר שאתה נזיקים? זה הרחבה מאוד גדולה של המושג של השבת אבדה. נכון. והשבת אבדה נותנת איזושהי זיקה ביני לבין ממון של מישהו אחר, זה מה שאז אומר, שאתה כמו לא, זה כבר קרוב לגזל אם אני לא מחזיק. טוב. החתם סופר יוצר לי פה משהו מרתק בכל קנה מידה, אין לי ביטוי אחר. הוא כותב ככה, ביורדיה, בסימן רש ממא', על דברי תורתו, במה שכתב הרשב"א בחידושי בבא קמא, אבל מחוברת אימא מועדת, הקשה הרשב"א עד רבה נעימה אימא תמה, לעולם להקל על הנתבע, ותרז דנזיקין איסור ההוא, ולחומרה. יש לנו כלל כידוע, שני דברים שהם סותרים האחד את חברו. באיסורים, הכלל ספק הדאורייתא לחומרה. ספק איסור לחומרה. בממונות, גם אם זה דאורייתא, יש כלל של המוציא מחברו עליו הראיה. אנחנו לא יכולים לבוא ולומר שכל דיני ממונות זה, זה ספק הדאורייתא לחומרה, נבטל את הכלל של המוציא מחברו עליו הראיה. בדיני ממונות, זה לא דין. רב זלמן נחמיה גולדברג, שהיה מגדולי הדיינים, היו באים אליו, שואלים אותו, תגיד לי הרב, מה ההלכה במקרה כזה? הוא אומר, אין הלכה בדיני ממונות. בדיני ממונות יש דין, אין מושג כזה הלכה בדיני ממונות. כך הוא היה מתבטא רב זלמן נחמיה. ואני חושב שהוא צודק. שואל החתם סופר, בתחומים כאלה, כן? לא, זה לא פשוט לי לגמרי. בצד המשפט זה נכון, מצד אם יש כאן, אם יש כאן בדיני שמיים, יכול להיות שגם בממונות יהיה ראוי לאדם לבוא ולחפר על ידי איזשהו עיתים די מופן. נכון, זאת שאלה. בסדר, בוא, בוא רגע נתקע. ותרץ, דנזיקין, איסור ההוא. ולכו, והוקשה כלל זה למעלתו, שהוא נגד כמה מקומות בשעס. דנזיקין, אבי ממונה. אמנם, בנזיקין, מילתי אחריתי. דעיקור עניין נזיקים הוא גדר למצוות עשה ושמרתם מאוד לנפשותיכם. ואל תעמוד על דם רעך וכתיב והיה עליך דמים. מה זה, יש פה הרחבה שאני לא האמנתי עליה. טוען החתם סופר שדיני נזיקים זה גדר למצוות עשה של נשמרתם מאוד לנפשותיכם ושלא תעמוד על דם רעך. הוא ממשיך. וכתיב עליך דמים, עין מסכת מועד קטן, עמוד א', ושאר הקודש ברוך הוא בחוכמתו, שאם מתחייב התם כך, והמועד כך, ובור כך, ורגל כך, וכדומה בזה, נגדר הדבר, וכל אחד ישמור נזקיו. ואם אנו מסופקים עם קרם מחובר די לו בשמירת תם, או בשמירת מועד, ספקו להחמיר, וכן כל מה שאנו מסופקים בכוונת הקרא, צריכים להחמיר מספק איסורה. אמנם שוב, כל ספק שנולד אחר כך, אם היה מעשה כך או כך, או אם הלכה כפלוני או כפלוני, בזה אז עניין לכולן הנתבע, ככל ספק ממונה. אף על גב דעית באיסורה כנל,
ואת תשפיר דברי הרשב"א הנ"ל בעזרת השם יתברך. בואו נחלק לדון, שנייה אחת. זה היה לכתחילה בדיעבד שאנחנו רואים אחר כך בברכת שמואל. כן, בוא רגע ננסה להתמודד עם דברי החתם סופר בשני שלבים. שלב אחד, יש לו שלב של קושייה על הרשב"א. מה הקושייה שלו על הרשב"א? הוא אומר, בממון יש כלל המוציא מחברו עליו ראייה, למה עושים? והוא נותן פתרון יפה, ומה הפתרון היפה? שכאשר יש ספק מה הדין במקרא, זה ספק הדאורייתא לכאורה. כאשר יש ספק במציאות, מה הייתה המציאות, יש כלל של המוציא מחברו עליו ראייה. מה קורה שיש ספק הדדינא, האם אין המוציא מחברו עליו ראייה? תרשו לי לא לדבר על זה, פה הוא מדבר על המקרא. מה קורה בעבר לזה, זה נושא מעניין, אני חושב שזה מרחיק לכת מעבר לזה. אבל, בתור דבריו, מתחדש חידוש, שרק אדם ענק כמו החתם סופר יכול להגיד אותו. ואני רוצה להגיד מה בלוע בתור דברי החתם סופר. בתור דברי החתם סופר בלוע פה דבר מאוד גדול, ואני קורא את הדבר. שיער הקדוש ברוך הוא בחוכמתו, שאם התחייב אתם כך, והמועד כך, ובור כך, ורגל כך, נגדר הדבר וכל אחד ישמור נזקיו. הוא אומר, יש מושג שלא תעמוד על דם רעך, יש מושג נשמרתם מאוד לנפשותיכם, יש מושג נקודתי, מישהו תובע בנער, לא תעמוד על דם רעך, אני צריך להציל אותו. אבל הוא אומר, יש משהו אחר, שהתורה יוצרת לי מציאות שבהם יהיה שמירה על הנפש. ואני מוסיף, אני חושב שזה כלול בדבריו, לא תהיה שמירה על הנפש אם לא יהיה סדר בעולם הממוני. אנחנו יודעים כמה רציחות לא עלינו יש בגלל מריבות על ממון. אנחנו יודעים כמה רציחות יש בגלל שיש ריב בין בני אדם על הממון. אומר החתם סופר, כל הדינים האלה, כל הפרטים המרתקים האלה, שיש לי פה בתוך נזקי ממון, נכון שבאופן ישיר כל אחד, באופן נקודתי, אנחנו לא יכולים להגדיר את כל האחד שבאופן נקודתי כדברים שהם לא תעמוד על דם רעיך. אבל מכלול נזקי ממון יוצרים פה קיום לנשמרתם מאוד לנפשותיכם, ולא תעמוד על דם רעיך שנייה אחת. ואני חושב שהחתם סופר הזה הוא יסוד גדול מאוד לדיני משטרה בשבת, ויסוד מאוד גדול לדיני מדינה. הוא מבליע פה תפיסה מדהימה שאחריות על שמירת הנפש בצד הכללי של התורה, של סדרי האנושות, יש בו שמירה על הנפש, ואי אפשר לבדוק את הדברים אותו דבר. חתם סופר הזה זה ממש מטמון, אין לי ביטוי אחר. היה שווה ללמוד את כל הסוגיה רק בשביל לראות את דברי החתם סופר האלה שממש נפלאים. שיש מצוות עשה של נזיקים שהם גדר. כן. כל עניינם הוא לא מצד עצמם, כלומר אם יקרה את הנזק אחד פה... לא אמרתי שאין מצד עצמם, יש בהם מרכיב, שזה, לא צריך להגיד שאין בהם שום דבר מצד עצמם. כל עניינם זה גדר, ונשמרתם מאוד על נפשותיכם. מה שהעלית עכשיו על הלוח, זה הקושיה למה שאמרת. א', תליתם את זה בחתם סופר, זה כבר נמצא ברמב"ם הזה, ולא תעשה את זה. אז זה נמצא כבר שם, שהוא לומד מה... לא תעמוד על דם רעך, הוא מרחיב את זה, אוקיי, אז שנייה, בוא, אז בוא... חשוב מאוד, כי בעצם, אתה כבר פירשת שזה גדר, ולכאורה בגדר לב לצד של שמירת הנפש, ומתוך זה כבר למדת על משטרה בשבת. לא הייתי לומד על החתם ספר הזה, החתם ספר הזה אומר, לא, הגדר שלא תעמוד על דם רעך זה כיוון של התורה, בלי קשר לגדר, שאומרת, אתה צריך בעצם... להיזהר ולהתרשם בהצלת נפש. מה זה הצלת נפש? שלא ייפגע, מה לא ייפגע? הגוף מהממון, הוא מרחיב את זה. זה חידוש מופלג של הרמב"ם. אבל האם זה אומר שהממון הוא גדר לנפש? זה כבר חידוש שאתה אמרת, הוא לא נמצא לא ברמב"ם ולא בחתם סופר. אני מוכן לדבר. להלכה ולמעשה העניין של משטרה בשבת, לתלות את זה בזה, זה לעשות עוול, כי אחר כך אנחנו נבוא ולא נטיל את זה, כאשר זה באמת גדר לנפש. בואו נעבור רגע לגבי הרמב״ם. הרמב״ם בלווין ברשת הנגזיין כותב במפורש, היזרנו מלהתרשל בהצלת נפש אחד כשנראהו בסכנה מוות או הפסד, ויהיה לנו יכולת להצילו כמו שהיה תובע בנער. אנחנו נדע לשחות ונוכל להצילו, או יהיה ליסטים, משתדל להורגו ונוכל לבטל מחשבתו, לדחות ממנו נזק. ובה הזרה באמת לא תעמוד על דם רעך,
ואני חושב שהדברים כתובים ברמב״ם. ברמב״ם, כי הרמב״ם עוד פעם אפשר להסביר שהוא העמיד את זה רק באדם המעשית. כשהוא כותב כאן הפסד וממון, זה רק באדם המעשית ממון. האדם סופר בפורש אומר את זה גם בפסד ממון. בפורש. וזה חידוש גדול, לכאורה יש ראיה ברמב״ם שהוא לא סבר את זה. כי עצם העובדה שבהלכות דעות, הרמב״ם לומד שם את העניין של פסקי ממון, לכאורה, בצד של האקטיביות, לא בלבי, אלא בעשה שגרת הרבה כמוך, יכול להיות שהוא סובר שאין את האיסור. אני אביא את הרמב״ם הזה עוד רגע. בראש, הראש הזה מפורסם מאוד, והוא עוסק יותר בבבא בתרא, והוא מדבר על דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, וזה באמת אחד מהיסודות הגדולים, בודדים פוסקי ההלכה, שזה מהווה אצלם ציר בפסיקה, רב שלמה זלמן, אחד האנשים הגדולים שידע להשתמש בזה, וברור שדרכי הדרכי נועם יכול להיות אור מקיף לזה. ביד רמה בבבא בתרא, גם זה מקור מפורסם מאוד, אומר, אסור למיגרי מידי דעתי מן היזק על אינשי, משום לפני עיוור לא תיתן מכשול, אם משום ואהבת לרעך כמוך, וזה מה שהרב אורי הזכיר, את הדבר החשוב שיש לנו ברמב״ם בהלכות דעות, מצווה על כל אדם לאהוב כל אחד ואחד מישראל כגופו שנאמר ואהבת לרעך כמוך. לפיכך צריך לספר בשבחו ולחוס על ממונו, כאשר חס על ממון עצמו ורוצה בכבוד עצמו, והמתכבד בקלון חברו אין לו חלק לעולם הבא, וצודק הרב אורי שמהרמב״ם בהלכות דעות מה שכתוב בספר המצוות, מוכח שלא כדעת החתם סופר, אני מקבל את הדבר הזה לחלוטין, אני חושב שאתה צודק. לגבי החינוך זה פחות או יותר, הוא מעתיק את הרמב״ם, אני לא רואה טעם כרגע להתעכב. עוד שתי נקודות חשובות, אחד זה הקריית ספר של המבית, שטוען שכל הדברים האלה הם מדרבנן ולא מדאורייתא, ואין לי זמן כרגע להאריך, בגלל השעה המאוחרת, בגלל שיום שישי קצר, צריך לדעת שברמב״ן יש יסודות גדולים מאוד, ועשית הישר והטוב, ובעוד דברים כלליים שיכולים להקיף גם את נזקי ממון, אבל זה אין לנו זמן.